עיריית תל אביב החליטה שבמקרה של התקפת טילים על העיר, כל טיל יקבל שם. ברצינות. עכשיו אני רגוע. כל כך פחדתי שיפול פה טיל, אני לא יודע איך קוראים לו. שם הטיל, אגב, יהיה לפי שם הרחוב שבו הוא נפל, כדי להקל על הטיפול בנפגעים. איזה כיף הולך להיות. Give it the blues, baby. פינקס הקטן היה טיל קרקע יבשתי שטס לו באוויר. פינקס הקטן נחת הישר בתוך ביתי בין ויצמן לנמיר. את גגו הרס השמיד אותו בגלל ג'ורג' בוש, לא נותר אף בלוק. וכשהגעתי מפורק למס רכוש עשו ממני צחוק. הוא לא העיד משום מבט, אך לי זה לא היה אכפת, אני אותו אוהב לאט. כי חוץ מפינקס הנחמד נחתו עוד שני טילים ליד, ז'בוטינסקי וגלעד. חברת תקליטים אמריקאית החליטה לשנות עטיפת התקליט Abbey Road. Abbey Road, Beatles, you know? Yes. ולמחוק את הסיגריה שפול מקרטני מחזיק, כי זה יכול לעודד את הנוער לעשן. נשבע לכם, זה דבר אמיתי. הנה הפוסטר, העטיפה של התקליט האמיתית. אגב, לא נגענו, באמת. וכאן לפול, he has a cigarette. ואני אומר, למה לעצור בסיגריה, כן? קודם כל, מחקו את הסיגריה, נמחק אותה, אופ, אין סיגריה. אבל אסור לעודד את הנוער לנסוע להודו. אנחנו מוחקים את ג'ורג' הריסון. מחקנו את ג'ורג'. אוקיי, אסור לעודד את הנוער להתחתן עם גויות יפניות. אנחנו מוחקים את ג'ון לנון. אסור לעודד את הנוער לתופף ולגדל שיער, כי זה עושה קינים ורעש. כי זזנו את רינגו. על פול מקרטני טענו שעל פי העטיפה הוא כבר מת, וצריך לעודד את הנוער לחיות. הלך פולי. היי, ביי פול. אורייט. עכשיו, אסור לעודד את הנוער לנהוג בפראות. אנחנו נמחוק את הכביש. סכטק, קרדינימט. חושבים שהם הולכים ליהנות הנוער האלה. אסור לעודד את הנוער לגור בלונדון, כי בלונדון הייאוש נעשה יותר נוח. מחקנו! להקת אורבים בגרמניה הרגה 19 כבשים. הרועה טען שלא הגן על העדר בגלל שהעורב הוא חיה מוגנת בגרמניה. אין, כל פעם מחדש אתה עומד נפעם מול האומניות של הגרמנים. איזה אף, איזה מאמי. קבוצת מדענים יוונים בראשות דוקטור אבנגלוס ספירופולוס קבעה סופית שיש התאמה בין אורך איבר המין של הגבר לבין אורך האצבע המורה שלו, שזאת האצבע ליד האגודל. ואני מכיר לפחות מישהו אחד שהמחקר הזה עשה לו את היום.